לאן אנחנו נוסעים? לחברת חשמל, לארובות? לא, לא, אנחנו נוסעים לקצא. מה זה קצא? קו צינור אילת אשקלון. קו צינור אילת אשקלון? כן. מה נעשה בקצא? שם זה מקום שעבדתי בו קרוב ל-10 שנים. אני עכשיו סוגר איזה מעגל, אני בא לפה. אז מה, שם הכל התחיל? שם הכל התחיל. פה זה מחלקת צלילה, חבר'ה של קצא. כן? תצא לי שזה מה שעשית כשהיית צעיר? לפני שהייתי טבח, הייתי צולל, עבדתי בעבודה כזאת. כן? כמה שנים? כמעט 10 שנים. 10 שנים היית פה? כן. הייתי אלוף הארץ בריתוך תת מימי. מתחת למים? מתחת למים. שלא יהיה לך טעות, אה? יאללה פה. בוא. רק תזהר. אני באמת באתי לפה עם אידי, אבל אני רוצה נורא לדעת מה עושים פה, למה צוללים פה? אנחנו, כמו שאידי יודע, משכבר הימים, עושים אותו עבודה שהוא עשה מלפני 40 שנה. 30, אל תפה. 30 שנה. אני סופר. אבל הפעם האמצעים קצת שונה, אנחנו מצוידים בציודים קצת יותר מתקדמים. אני בעצם יושב פה ונמצא עם הצולל מתחת למים. אני מדבר איתו, אני רואה מה שהוא רואה, אני שולט על ההזרמה של הגז נשימה. בעבר הרחוק שצללו, הצולל היה לבד. ומה האתגרים? האתגרים הוא לעבוד בסביבה לא טבעית. אנשים צריכים לבצע פעולות, כמו ריתוך, חיתוך, החלפה של צינורות. זה הרמה של מטענים 5-10 טון. להוביל מתחת למים, להציף אותו, להשקיע אותו, לשלוט בו. 10 שנים צללת פה יום-יום? לא יום-יום, אבל 20 פעם בחודש. וואו, ככה גילית את הדגים. וככה גיליתי את הדגים, פה הכל התחיל. מה זה הצלילה הזאת? מה זה השיטה הזאת? זאת שיטה למעשה שאתה מתחבר במקום מכל, שהיה צלילה ספורטיבית של מכלי סקובה. אנחנו עברנו היום למכלים, שזה הספקה מהשטח. רגע, אבל יש לך מכל על הגב. זה מכל חירום. זה החירום. זה נקרא חבל הטבור, אמביליקל. כן. הצולל דרכו מקבל את כל הנתונים, הוא גם מקבל אוויר וגם שולח את כל הנתונים למרכזיה למעלה. עד איזה עומק אתה יכול לרדת עם הדבר הזה? אנחנו בתחום העבודה שלנו עובדים לעומקים של 35 עד 40 מטר. והתפקיד שלכם מה, לקשור את האוניות? אנחנו גם קושרים את האוניות, אבל האוניות שהן נקשרות, הן פורקות את הדלק דרך קווים תת-מימיים. אז כל ההחזקה וחיבור הצנרת התת-מימית מתבצעת על ידינו. בעבודה אצלנו צולל צריך לשתות הרבה. כי זה חשוב לו לבריאות, שאדם יהיה מדולל ותהיה אספקת חמצן לכל האיברים בצורה הכי מהירה. לחיים. לחיים, שייך על הבריאות. מה זה? שמתמלא את המים. זה מי ים. שלא תזכה לשתות מי ים. מה אתה מבסוט כזה? אתה ידעת שזה הולך להיות, אה? לא, לא. לא ידעת? מה זה? אתה עובד עליי עוד פעם? פעם שנייה שעובדים עליי פה היום. אריה, הדבר הכי טוב שיצא ממכם זה אידי. הוא גדל פה והוא... אידי למעשה זה האגדה שאנחנו גדלים עליה. היום אנחנו מסיימים את הטיול שלנו בארץ. היה לנו אוטו מלא יין. אז הנה בקבוק בשבילכם שנשאר. תודה לך בשם כולם. איפה אתה? הבאתי לך ראש של לוקוס. הלכת, סידרתי את הבסטה, שמתי את הציר, הכנתי קפה, הנעתי את הגנרטור. בבקשה. אתה רואה? כשאתה לא פה, העניינים דופקים. אז אני עוד מעט הולך. לא, לא, לא. רק באת, תישאר. לחיים. לחיים. הבאת שני ראשים. זה ראש אחד, חצוי לשתיים. יספיק, אני מאוד מאוד רעב. אני עכשיו רוצה להכניס ברשותך את הראש. הראש בראש טוב. הראש בראש טוב, אחלה ראש. נחמד לו עכשיו. איזה חמוד יום. בטח. חם לו, טוב לו, כיף לו. הוא בא לקצא. אנחנו נוסיף לו את הפלפל האדום עכשיו, והוא יהיה שמח. מעלים? אם מעלים, ככה. יגאל שחורי! חברים שלי יוצאים לים, אני יכול לצאת איתם? אתה, אדוני, עכשיו פה מבשל. אמא שלך לא אמרה לך קודם לעשות שיעורים, אחרי זה לרדת לשחק? אל תמהר שתפיר מה!
עידי, לחיי הילדות שלך. לחיי הילדות שלי. האמת נשארת אותו דבר. התחלתי את הילדות. עכשיו אנחנו נרים את הנייר כסף. מרגע שהתבשיל יהיה מוכן, אנחנו נפזר את הפטרוזיליה למעלה. נפזר מלמעלה. ואז אתה תוכל לאכול. רדי, שנחכה לצוללים שיחזרו מהים? הם אמרו שהם לא יחזרו היום. ירחו אותך יפה. אבל יש פה רק שני דגים, הידי. נגיד להם שלא אצליח לנו. ניסה לאכול פלאפל באשקלון. לא, לא, הם יעלו לחדר אוכל, ואתה תאכל את זה. ומי שותים? אנחנו נשתה לכבוד רביבו, זיכרונו לברכה, חבר שלי, שלימד אותי להכין את המנה הזאת. לרביבו. לרביבו. הידי, 3 חודשים אנחנו מסתובבים בכל הארץ. ודווקא היום הבאת אותי לפה בפרק האחרון, למה? החלום שלי היה להתקבל פה למקום העבודה הזה. התקבלתי, פה התחלתי לבשל דגים, היה לי כיף לחזור לכאן. שנה לראש. טיול הבא אנחנו נתחיל פה. אחלה.